הנה יפה וצעירה, אז הבעל גבעה בנה לה בית. חלפו האביבים חצי מעברה, וטלטלים הפכו שיבה בינתיים. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. אנחנו חייבים לעשות את זה. זה לא ילך. לא סוף פסוק, אנחנו חייבים לעשות את זה. פשוט חייבים להקים את סניף כפר גנים. אנחנו חייבים. תשמעו, כבר מזמן רציתי לספר לכם שבוקר אחד אני קמתי והרמתי טלפון לשכנה, והשכנה סיפרה שהבן של הגיס של הדודה שלה הוא חניך בסניף מלאבס, אבל בעצם הוא גר בכפר גנים. אבל בגלל שכפר גנים אין בזה סניף, זה כפר מסכן, בלי סניף, ילדים חולבים פרות ושואבים מים מהבאר, ואין להם סניף. אז תגידו לי, זה פייר זה?